כן, רבותיי, נדבר בעניין של הברכה שיוסף הצדיק מגיע לאביו לקבל את הברכה לנכדים מנשה ואפרים. ידוע, יעקב אבינו לוקח את הידיים כדי לברך את מנשה ואת אפרים. מנשה הוא הגדול, שם אותו בצד ימין, ואפרים הקטן בצד שמאל. והנה, יעקב אבינו סיכל את ידיו, אומר הרש"י, סיכל את ידם שעשה אותם בצורת כמו איקס, ששם את היד הימני על הקטן, שזה אפרים, יד שמאל על מנשה, שהוא הבכור. שואלים חז"ל, למה באמת היה צריך יעקב אבינו לסכל את ידם? מה יוסף הצדיק להרים את היד? אומר לו, אבא, זה טעות, יש לך כאן טעות, היד הזאת הימני, צריכה להיות על מנשה, שהוא הבכור. למה שמת את זה על הקטן? על אפרים, שהוא הקטן. אמר לו אביו, ידעתי בני, ידעתי. גם הוא יהיה לעם, גם הוא יגדל. אבל הקטן יגדל ממנו. וזרעו יהיה מלוא הגויים. ואז הוא יברכם. אומרים חז"ל, מה כאן היה כאן העניין של יעקב אבינו לשים את היד ימיני דווקא על הקטן? מי יצא מהקטן? אומרים חז"ל, ברוח הקודש ראה יעקב שצריך לצאת ממנו מאפרים, יהושע בן נון, שעתיד להנחיל את הארץ לבני ישראל אחרי משה רבנו. וכיוון שיהושע בן נון הוא היה עמוד התורה, ההמשך של משה רבנו להביא את התורה לעם ישראל, שבלי התורה אין קיום לעם ישראל. כמו שכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל העניין של עם ישראל הוא עומד על התורה. כמו שכתוב, תולה ארץ על בלי מה. מה זה בלי מה? שאדם מוציא את המה מהפה, את האבל, על אבל תינוקות, על תינוקות אבל פהם של תינוקות של בית רבן. העולם עומד על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. רק על זה העולם עומד. אם לא היה את הדברים האלה, העולם היה מתפרק. אי אפשר לסמוך על אנשים שרק עובדים לבד, ואין להם תורה ואין להם מצוות. לכן רבותיי, צריך להעריך גם את אלה שלומדים תורה. כל אלה שחיילים בצבא, שעושים ומוסרים נפש, הם בעצמם החיילים, מבקשים, תלמדו בשבילנו, תתפללו עלינו. הם יודעים שזה לא הנשק ולא הרובה. זה מה שמציל את עם ישראל, ולא הטנקים, ולא חיל האוויר, זה לא מה שמציל את עם ישראל, מעזה, מערבים ומחבלים, אלא רק התורה. וזה מה שהחיילים היום בימינו, כולם יודעים את זה, הרבה חיילים, אלפים של אלפים, קיבלו ציציות, תפילין, אני שלחתי תפילין לדרום, לעזה, שם שחיילים שם יניחו תפילין, כמה תפילין ששלחנו בעצמנו לחיילים שלא אין להם תפילים בכלל. רבותיי, זה מה שיעקב אבינו בירך את שם את היד הימין שיהיה חזקה. ימין השם עושה חיל, ימין השם בכוח. הוא שם את היד הזאת לתת את הכוח של הימין להוריד על ראש אפרים, שממנו יצא יהושע בן נון שיהיו התורה. יעקב אבינו יודע, אם לא תהיה תורה בעם ישראל, אם לא עם ישראל יהיו חזקים בלימוד התורה, עם ישראל מתפרק. אין עם. בלי תורה אין עם. יהיה כמו בזמן דור המבול, שהעולם מתפרק, העולם נשטף במבול. בלי תורה אין עולם. לכן הוא היה צריך לשים את היד על הראש הקטן שממנו יצא יהושע בן נון. אבל שואלים, אז למה הוא לא שם את מנשה, את אפרים, סליחה, בצד ימין? ואת מנשה הבכור, היה שם אותו בצד שמאל, והיה מברך אותם ככה. למה היה צריך לשים את הידיים בצורה כזאת? רבותיי, יש כאן יסוד גדול. נכון שמנשה הוא הבכור, אני לא רוצה לפגוע בו. הוא שם אותו כאן, שישאר כאן. באמת המקום שלו, צד ימין. לא לפגוע בו, לקחת אותו, לשים אותו בצד שמאל, זה לא יפה. אבל לא תהיה ברירה, לפחות תהפוך את הידיים. להפוך את הידיים זה פחות פגיעה. פחות פגיעה. אבל הוא הימני, הוא באמת הבכור, שים אותו בצד ימין, לתת לו את הכבוד שלו. גם ממנו יצא גדעון, יצאו גם כן גדולים,
אבל מאפריים הקטן, רבותיי, מכאן רואים יסוד גדול. כל פעולה של יהודי שהוא עושה, יש לזה משמעות גם ברוחניות. כל גשמיות של יהודי שהוא פועל בה בגשמיות, היא פועלת גם ברוחניות. יעקב לוקח את יד ימין ושם אותה על ראש, של אפרים, היא פועלת לעתיד, לעם ישראל, שהיד ימינית של עם ישראל יהיה ימין השם עושה חיל, שהתורה תהיה חזקה, שלא יבואו כל אחד ויקבוש את עם ישראל, שעם ישראל יהיו חזקים בתורה. בסך הכל יד ימין שם אותה על ראש. איזה כוח הוא נתן לכל עם ישראל לעשות, ללמוד תורה, להמשיך את התורה, שהתורה לא תיפסק עד שיבוא המשיח. ולכן הוא היה צריך לסכל את ידם. רבותיי, זה הנקודה. ואחר כך שלקח את הנערים ויברכם, מה הוא ברך אותם? המלאך הגואל אותי מכל רע. אני אקרא לכם את הפסוק. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לאור בקרב הארץ. המלאך זה שגאל אותי, שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, שהם הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא באש ובמים, שהם עבדו את הקדוש ברוך הוא בלי להסתכל לא ימינה לא שמאלה, לא הסתכלו אם קר לי, קשה לי, כואב לי, איסורים, לא משנה מה, הם האמינו בהשם יתברך. אותו מלאך שגאל אותי מעשיו, מלבן, והציל אותי מידיים הזדוניות של כל הרשעים האלה, וניצלתי ועבדתי את השם. אותו מלאך שיברך גם את הנערים, מנשה ואפרים, שהם גם כן הולכים בדרך התורה. למה? הם הבנים של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, העיניים שלו, הראש שלו, המחשבה שלו, רק בקדושה, טהרה, מצוות, מעשים טובים. אני מברך. גם הבנים, זרעם וזרע זרעם, תמיד יהיו בדרך של יוסף הצדיק. שמי ושם אבותיי יקרא בנערים הקטנים האלה. שגם זרעם שהם יביאו, תמיד ימשיכו. ועד היום, כל אבא מברך את הילדים בברכת מנשה ואפרים, ומברך אותם לשמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, כל ערב שבת. יהיה רצון שנזכה כולנו, שגם הבנים שלנו, שנחנך אותם לתורה, למצוות, כמו שיוסף הצדיק חינך את הבנים האלה, ועם ישראל עד היום חי וקיים, בזכות התורה הקדושה. גם אנחנו נזכה לנצח בעזרת השם יתברך את כל המחבלים ואת כל הערבים, בזכות התורה הקדושה. וכן יהיה רצון ונאמר אמן.